מוצרט בערוץ המשפחה במסגרת בראבו. פרידריך גולדה, הפסנתרן הדגול, מנצח ומבצע את הקונצ'רטו לפסנתר מספר 2 ברי מינור ואת קונצרט ההכתרה. ועוד מוצרט. סר קולין דייביס מנצח לתזמורת הסימפונית של רדיו בווריה בקונצרט הכפול לביולה ולכינור. בבסיס צבאי מתרחש רצח. מרק הרמון הוא שוטר חוקר. מג ריין היא ביתו של מפקד הבסיס. שון קונרי הוא המפקד. פרסידיו, בערוץ הסרטים. כיום פועלות ברחבי העולם עשרות אלפי אגודות לגמילה מאלכוהול. לכל המפעל האדיר הזה אחראי אדם אחד. סיפור חייו של ביל ווילסון. איש עסקים מצליח שהתחיל לשתות כוסית אחרי העבודה, הגיע למצב של התמכרות מוחלטת, ולבסוף גילה את הדרך החוצה. שמי ביל ואני אלכוהוליסט, עם ג'יימס וודס בערוץ הסרטים. החורף מתחיל בנובמבר בערוץ הסרטים. הריסון פורד חוקר מקרי רצח של עוזרת במשרדו, אבל הוא גם החשוד הראשי, בחזקת חף מפשע. ספייק לי עשה את הדבר הנכון עוד בימי הקולג'. גזענות מול סובלנות בקצב הקולג'. מרצ'לו מספויאני יוצא למסע ברחבי איטליה בסרטו של ג'וזפה טורנטורה. כולם מרגישים בסדר, וכולם מרגישים רע כשהם הורים במשרה מלאה עם סטיב מרטין. רוברט לינזי ומולי רינגוולד יוצאים לירח דבש ומגלים שרק הכסף מדבר. האנטרפרייז יוצאת למסע בין כוכבים 3 כדי להציל את דוקטור ספוק. אדי מרפי נלחם בכוחות האופל כדי להציל את נער הזהב. וסילבסטר סטלונה נלחם בדונלד סאדרלנד כדי לא להישאר נעול בכלא. ועוד בנובמבר, גרטה סקאקי, מיכאל ברישניקוב, וורן בייטי, דריל הנה, קטלין טרנר ומל גיבסון. והחורף רק מתחיל בערוץ הסרטים.